שלום, שמי דוקטור סאליס בוז'נה, מנהלת ליחידה להפריה חוץ-גופית במרכז רפואי ברזילי. אני שמחה לבשר שהתחדשנו במרכז רפואי ברזילי במערכת חדשנית RI, מערכת ממוחשבת שעובדת 24/7 ומיועדת לכל שלב ושלב במערך טיפולים, החל מכניסה שמטופלת לחדר ניתוח לצורך שאיבת ביציות, עד להתפתחות העוברים והחזרתם לרחם או הקפאתם. מערכת ממוחשבת שמיועדת למנוע טעויות בזיהוי במהלך טיפולים של הפריה חוץ-גופית. שמי דוקטור יוליה מיכאלוב ואני מנהלת מעבדת IVF במרכז הרפואי ברזילי. ואני אסביר לכם איך מערכת הרי עובדת, החל מהקליטה של המטופלים עד להחזרת העוברים. אז איך זה עובד? קליטה במערכת הזיהוי הממוחשבת עבור המטופלים מפיקים כרטיס ייחודי עם מיקרושיפ המכיל את פרטי הזיהוי שלהם. בתהליך שאיבת ביציות, המטופלת מכניסה את כרטיס הזיהוי לקורא הכרטיסים ומאשרת את הפרטים המופיעים על הצד. מרגע זה ואילך, כל שלבי העבודה עם החומר הביולוגי במעבדה מתויגת. בעת ההפריה, לוקחים זרע של המטופל, את הביציות של המטופלת, ואת הצלחת שבה נבצע את ההפריה. בשלב הזה מבצעים זיהוי אנושי על ידי שני אמבריולוגים, וגם זיהוי על ידי מערכת הרי. ברגע החזרת העוברים, המטופלת נכנסת לחדר ההחזרה, מכניסה את הכרטיס לקורא הכרטיסים. האמבריולוגית לוקחת את הצלחת שמכילה את העובר ומניחה. ואפשר להתקדם לשלב ההחזרה רק במקרה שיש התאמה בין המטופלת לצלחת השאיפה. במקרה ולקחנו צלחת לא נכונה, המערכת תתריע על כך ולא תיתן לנו להתקדם להחזרת עוברים. אותו דבר גם בתהליך קבלת דגימת הזרע. עושית הזרע משויכת לכרטיס של המטופל וכך גם כל השלבים הבאים בטיפול בזרע. אנחנו ביחידת IVF במרכז רפואי ברזילי דואגים לבטיחות של מטופלים שלנו. מחכים לראותכם.